התמונות יוצאות הדופן האלה צולמו אתמול בבוקר. כך, בתחתוניו, לעיני המצלמות, נעצר נשיא אקוואדור לשעבר אבדלה בוקרה. בוקרם נעצר בחשד למעורבות ברצח העבריין הישראלי שי דהן בן 38 בבית כלא במדינה בשבת האחרונה. לפי החשד, הוא שילם לאסירים שירצחו את הישראלי, מכיוון שחשש שיעיד נגדו ונגד בנו בפרשת הונאה שבה נקשר שמם. La orden de prisión lo coge Abdalá Bucarán en su cama, en su habitación. לפני כחודשיים נעצר דהן, עבריין נמלט, עם ישראלי נוסף בשם אורן שיינמן, בחשד שהתחזו לדיפלומטים אמריקנים וניסו למכור מסכות מגן וערכות מזויפות לבדיקות קורונה. Tras las rejas en Ecuador fue puesto el israelí Shai Dahan. במסגרת הפרשה נעצר גם בנו של בוקרם. הוא חשוד שניסה למכור את הציוד המזויף לבתי חולים במדינה. כמה ימים לפני הרצח שוחח דהן בטלפון עם הנשיא לשעבר. בוקרם הבטיח לישראלי כי ידאג שלא יעונה לו כל רע. Yo te voy a tratar que hasta el día lunes se meta la guada Walter Vallejo allá para que sea tu abogado. Yo tengo tu palabra, nadie va a tratar a matarme, nada eso. בתחילת השבוע טען בוקרם כי רשויות אכיפת החוק הן שחיסלו את דהן כדי לשלוח מסר לבנו. El día de hoy acá me mataron un israelita que nos decía que iban a matar y que querían que involucren a la familia Bucarán y a mi hijo Jacobo. בהמשך, אולי בניסיון לנקות את שמו, הכריז כי התמודד לנשיאות אקוואדור. Y tema por mi vida, señor Moreno. He denunciado a la Fiscalía General del Estado. He pedido protección a la Policía Civil Nacional. לנשיא לשעבר רקע מפוקפק. באמצע שנות ה-90 הודח מתפקידו בעקבות פרשת שחיתות. לאחרונה נעצר לאחר שבפשיטה שערכה המשטרה בביתו נמצאו תחמושת לא חוקית, מסכות וערכות בדיקה לקורונה, מה שעלול לסבך אותו עוד יותר.